כעת לפני החגים למעלה מ-300 משפחות מחכות לביצים, עופות, יין, מוצרים בסיסיים לחג. הארגון חסדי אברהם יעקב, שהקים הרב קרליץ בשליחותו של רב אושר זכר צדיק לברכה, מחלק כל השנה למאות משפחות מוצרים בסיסיים. בין צרכי הארגון שלנו ישנם אלמנות, יתומים, אלמנה שרוצה שיביאו לה מקרר, אבל אין לה מה לשים במקרר. מוצרי בשר, מוצרי חלב, ביצים, דברים בסיסיים לחגים שאנחנו משתדלים לעזור להם לחגים. בבקשה עזרו לנו שנוכל לעזור להם. עם ישראל היקר, אני פונה ומתחנן, בואו תעזרו לי לעזור למשפחות שמתחננות לסיוע. יתומים ואלמנות מתחננים לעזרה בסיסית, לאוכל, ואנו לא יכולים להשיבם ריקם. תודה רבה, בזכותכם יהיה להם חיוך, בזכות המצווה תזכו לישוע. תעזרו לנו לשמח אותם, בזכות זה השם ישמח את שלכם.